שלום, בשיעורים הקודמים, כששילבנו את המייבן בפרויקט האוטומציה שלנו, ראינו שאנחנו יכולים ליהנות מהרבה דברים שהמייבן מציע לנו, אם זה ה-Dependencies ואם זה ה-Surefire, עוד איכויות שהמייבן מביא לפרויקט שלנו, כמו בנייה והרצה בקלות דרך Command Line. אבל יש משהו שבעצם, אם אנחנו לא נקפיד ונגדיר אותו ב-Project Object Model, בקובץ POM שלנו, בעצם הפרויקט שלנו ייפגע. זאת אומרת, אחרי שהרצנו את הטסט שלנו, ללא הגדרות נוספות, בעצם נוצר לנו קובץ שורפייר, דיפולטי. קובץ שהוא בעצם, הוא לא מספיק טוב לעומת מה שהיינו רגילים דרך ה-report-ng. ועל מנת לשמור את היכולת שלנו להריץ את התהליך שלנו ולייצר קובץ או דוח report-ng, אנחנו צריכים לבצע כמה הגדרות. אנחנו נבצע את ההגדרות האלה בתוך הפלאגין של השורפייר שנמצא בתוך החלק של הבילד. אוקיי, יש לנו את הבילד, ובתוכו יש לנו את הפלאג הדיפולטי של הבנייה של המייבן, וחוץ מזה יש לנו גם את הפלאגין של השורפייר. אנחנו רואים אותו פה, כן? ובתוכה אנחנו צריכים להגדיר כמה הגדרות או כמה properties שיאפשרו לנו בעצם לייצר את הדוח של ה-report-ng למרות שאנחנו עובדים ב-surefire. אם לא נעשה את ההגדרות האלה כאמור, אז אנחנו נראה בעצם דוח דיפולטי של surefire שהוא לא מספיק טוב ולא מספיק מספק, ואנחנו נרצה לשמור את האיכויות של ה-report-ng גם כשאנחנו עובדים ב Maven. אז לצורך כך אנחנו צריכים להגדיר בעצם שני אלמנטים מסוג property. אז בואו נתחיל. אוקיי, יש לנו את האחד, אנחנו יכולים לשכפל אותו. נראה את שורה. ונשכפל אותו. אוקיי. Ctrl Shift F יעצב לנו את את המבנה של XML שהוא יהיה נוח. כאן אנחנו צריכים לבצע איזשהו הגדרה של name והגדרה של value. קודם כל נסגור את ה-name שלנו וכאן ניצור את ה-value. אוקיי, נעשה את ההגדרות האלה פעמיים, גם במשתנה הראשון וגם במשתנה השני. שוב השתמשתי ב-Ctrl Shift F, ושם המשתנה הראשון שאנחנו צריכים להגדיר זה Use Default Listener. אוקיי? וההגדרה שלנו תהיה True. אוקיי, אז זה הפרופרטי הראשון שאנחנו צריכים על מנת לייצר את ה-report-ng שלנו. וכאן יש לנו את הפרופרטי השני, שהוא יהיה listener. וה-value שלו יהיה כל בעצם אותם הגדרות שהיינו צריכים והפעלנו דרך ה-test-ng, אותם ליסנרים שהפעלנו ב-test-ng, אם אתם זוכרים, כאן הם בקומנט, אז יש לנו את ה-org, uncomment, יש לנו, בואו נעשה את זה לפי הסדר, יש לנו את ה-org, uncommons, report-ng, html report, אני מעתיק אותו, לוקח אותו לקובץ פום שלי, ומדביק אותו, כאן, ואני עושה פסיק, וגם מעתיק את הליסנר השני של ה-org uncommons report-ng junit xml reporter. גם אותו אני מעתיק. אוקיי, אז ככה אני רואה שיש לי בעצם את ההגדרות שהיו קודם בתוך ה-test-ng, בתוך הקובץ xml test-ng, אני מעביר אותם
לתוך הפום. אוקיי, אז אחרי שעשיתי את זה, הגדרתי את שתי המשתנים property, את שני ההגדרות האלה, אני יכול להשתמש בקונטרול שיפט F עוד פעם, ולייצר את התוך בצורה מסודרת. בואו נראה, לא כל כך, רק שנייה. בואו נסדר את זה. כן, פחות או יותר. אוקיי, אז עכשיו אנחנו יכולים בעצם להריץ ולראות האם נוצר לנו את הדוח שאנחנו רוצים לייצר. אוקיי? הדוח report.ng. אז תכף נראה את זה. עכשיו זה קצת יותר מעוצב. יש לנו שני ההגדרות האלה, בואו נריץ את זה, איך אנחנו עושים, תמיד שאנחנו עושים איזשהו שינוי בפרויקט שלנו, נלך, נקיש מקש ימני על הפרויקט שלנו, נלך לתפריט Maven, ונבצע פה Update Project, נחץ OK, ללא שינוי שום הגדרה אחרת. ואחרי שעשינו את זה, אנחנו יכולים לבצע, על ידי לחיצה על הפור, מקש ימני, ו-Run As, יש לי פה את ה-Maven Test, אני מריץ את ה-Maven Test, ובעצם תתבצע הריצה. אחרי שהטסט שלנו ירוץ, אני אצפה לראות בתוך הפרויקט, ספריית הטארגט, את ה-Surefire Report בפורמט של Report.ng. אוקיי? אז בואו ניתן לו לסיים, לרוץ, ונראה את ה... תהליך מתבצע בצורה תקינה, בעזרת ההגדרות של הפום. בעצם אמרנו לשורפייר לייצר את ההגדרות, את הדוח לפי ההגדרות של ה-report.ng, לפי הפורמט של ה-report.ng, ולא